ערב טוב. לוחמי צה"ל השלימו את כיתור העיר עזה, המוקד של ארגון הטרור חמאס. בשעות האחרונות, כוחות שריון וחיר, בסיוע כלי טיס רבים של חיל האוויר, תוקפים מוצבים, מפקדות, עמדות שיגור ותשתיות טרור נוספות המשמשות את הנהגת חמאס ואת המחבלים שלה. כוחות הנדסה מאתרים תשתיות בקרקע, איומים, מטענים, מפרקים אותם, מנטרלים אותם, על מנת לאפשר לכוחות לנוע בחופשיות בתוך תא השטח. הלוחמים מחסלים מחבלים בקרבות פנים אל פנים, בכל מקום שיש קרב, גם אם הוא קשה, ידו של צה"ל ולוחמי צה"ל על העליונה. אנחנו פועלים כל הזמן בהכוונה של אש, מהאוויר ומהים. גם שנתקלים בקרב, אם צריך, הולכים אחורה, מפעילים אש חזקה מהאוויר ומהים וממשיכים קדימה בתנועה. הדבר הזה חוזר על עצמו מקרב לקרב, וכך אנחנו נמשיך לפעול ולהילחם. בראשם של הכוחות הלוחמים עומדים המפקדים, מובילים אחריהם את הלחימה באומץ לב, בגבורה, יחד עם הלוחמים, קדימה. זה רוח הקרב, זה האופן שבו צה"ל נלחם. צה"ל פועל במלוא העוצמה מול חמאס ברצועת עזה. אבל אל לנו לטעות. אם מבקשים להבין ממעורב במלחמה, אפשר לשים לב גם לביקורו של אחד ממנהיגי התנועה הרצחנית של חמאס, אסמאעיל הנייה, באיראן, היום. הוא הולך לבקר שם במטוס פרטי, ולקבלת הפנים שלה הוא זוכה ממנהיג איראן יש משמעות. המשמעות היא שאיראן דוחפת את השלוחים סביבנו, את החות'ים, את חיזבאללה ואחרים, על מנת להסיט אותנו מהמיקוד בחמאס, מהמיקוד בעזה. אנחנו ממוקדים בחמאס. אנחנו ממוקדים בלפרק את חמאס ולעשות מאמץ עליון להשיב הביתה את כל החטופות והחטופים שלנו. זה המיקוד שלנו, לא יסיטו אותנו משם. לגבי עניה, בזמן שהוא טס במטוסים פרטיים והוא יקריב את עזה כמו יחיא סינואר, זה כל התכלית שלהם. להקריב את עזה עבור שרידותם האישית. בצפון, צה"ל תקף במטוסי קרב שורה של מטרות של חיזבאללה בשטח לבנון, בהם עמדות צבאיות, תשתיות טרור, מפקדות, עמדות שיגור ומחסנים לאמצעי לחימה. שורה רבה של מטרות נתקפו הלילה, וזאת בתגובה לירי רקטי שבוצע מוקדם יותר בגבול לבנון למרחב הצפון. בצפון צה"ל יגיב במעשים, לא במילים. צה"ל יגיב במעשים ולא במילים. אנחנו במוכנות מאוד מאוד גבוהה. ביהודה ושומרון, צה"ל, יחד עם שירות הביטחון הכללי, ממשיכים להילחם בטרור הפלסטיני ועוצרים עשרות מבוקשים מדי לילה. מסכלים פיגועים ומעשי טרור בכל עת. בשבועות האחרונים, כלי הטיס של חיל האוויר מנהלים אופרציה מבצעית עוצמתית בהגנה ובהתקפה, בהכוונה של אגף המודיעין עם מטרות מדויקות בכמה זירות במקביל. עשרות כלי הטיס שלנו ממלאים את שמי המזרח התיכון בכל רגע נתון. אויבינו רואים את התמונה האווירית, רואים את חיל האוויר ואת היכולות שלנו לפעול בעוצמה ובדיוק של מטרות שניתנות על ידי אגף המודיעין. הם מבינים את המשמעות של כך. חיל האוויר יחד עם המודיעין מחפים גם על הלוחמים שלנו בשטח, בעזה, בצפון וגם ביהודה ושומרון. מערך ההגנה האווירית יחד עם זרוע הים על שלל כליו ויכולותיו ממשיכים במאמץ הגנה על אזרחי ישראל ושמי המדינה בכל המרחבים ובכל הגבולות. היום הרמטכ"ל ביקר בבסיס חיל האוויר ואמר: צה"ל מוכן וערוך על כלל יכולותיו לכל התפתחות בכל זירה. חיל האוויר פועל כעת בפחות ממחצית הכוח שלו, והוא רובו ערוך ומוכן להזנקה בכל גזרה ובזמן קצר מאוד לכל מה שנידרש. עד כה נמסרה הודעה למשפחותיהם של 242 חטופים. בנוסף, מסרנו הודעה למשפחותיהם של 335 חללי צה"ל. ליבנו עם המשפחות, ואנחנו נמשיך ללוותם ולהיות יחד איתם ברגעים הקשים האלה. אנחנו גם כמובן נלווה את הפצועים ונאחל להם החלמה עד שיחלימו חזרה ויהיו יחד עם משפחותיהם. מי שנפל בקרב תרם תרומה מכרעת לביטחון. הוא תרם תרומה מכרעת לביטחון מדינת ישראל, ויותר מכך, התרומה שלו היא ברוח הלחימה
ובמצפן שהוא נותן לכל הלוחמים שעכשיו נלחמים בעזה או בצפון, מה שמניע אותם זה המגדלור של מי שנפל בקרב. עבורם, בשבילם, למענם, אנחנו נמשיך להילחם עד שננצח. שבועות הקרובים ידרשו מכולנו לגלות חוסן ואורך רוח. שאלות, בבקשה. כן, תת-אלוף אבר, יונתן רווה מכאן 11. האם הפסקת אש לכמה שעות אפשרית בכלל שצהל נמצא בתוך העיר, או שזה סיכון לכוחותינו? המושג הפסקת אש כרגע לא נמצא על השולחן בכלל. צהל נמצא במלחמה, מנהל מלחמה לפרק את חמאס. קצרה נוספת ברשותך, האם יש הערכה שנוכח נאומו של נסראללה צפויה מחר הסלמה בצפון? אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו נדבר במעשים, לא במילים. אנחנו במוכנות מאוד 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 גבוהה לכל דבר, מול כל אתגר, ואנחנו נפעל במעשים לכל תגובה שתופעל כנגד מדינת ישראל. דובר צהל, פיגוע ירי היום ביהודה ושומרון, האם צהל ערוך להסלמה ביהודה ושומרון? יהודה ושומרון יש כוחות רבים, אנחנו פועלים בסיכול טרור, עצרנו למעלה מ-1,000 אנשים ולמעלה מ-700 פעילי חמאס, מחבלי חמאס, פעילים בארגון נעצרו בשטח הזה, נמצאים כעת במעצר ובחקירה. אנחנו ערוכים חזק בהגנה ביהודה ושומרון, כך נמשיך לפעול, לסכל טרור גם ביבשה וגם מהאוויר. כן, אלה היו עיקרי הדברים של תת-אלוף דניאל אגב.